מתעסקים מטיק טוק, חלק 3 יוצא לדרך עכשיו. הצלחת הסרטון הראשון בסדרה שחצה את ה-400,000 צפיות והסרטון השני שחצה את ה-200,000 צפיות. יהיה הזמן, כחלק מספר 3 בסדרה של מנסה טריקים מטיק טוק. כמו בסרטונים הקודמים, אני נגד מורן, ראש את הראש, מי שהתרגיש לו יותר יבדו ינצח. אז אם אתם מוכנים, מחרו את כפתור סאב, צלצלו פעמות ואל תשכחו לתת לייק גדול לסרטון. בואו נתחיל! יש מצב. לא נורמלית, אני באמת. אתה קשור, אז אתה לא יכול לעשות את הטיקטוקים. מאוד מאוד פשוט. יש לדעת מה? תצפי בטיקטוק הבא, ואת הולכת לראות איך אני הולך להשתחרר מהקשירה שלך תכף ומיד. אם הטיקטוק הזה עובד, אתה יכול להשתחרר מהחבל הזה. ואם הוא לא עובד, אני הולך להפסיד למורן. משהו שאני ממש לא רוצה שיהיה. לוקח את החבל הזה ומשחיל אותו מתחת ליד שלי, תוך הקשר שתופס את כף היד שלי, ואני יוצר לולאה, משחיל את היד שלי בתוך הלולאה שיצרתי. טאדה! יו, מורן, שיט! חייב לרוץ, אני חייב ללכת. לאן אתה הולך? מסכה, מורן, את לא מבינה, אני יכול לקבל חיידקים, יכול לקרות לי משהו. מאמי, מזל לא מתאום. כנס. מה? רוצה מסכה? בוא אני אדאג לך למסכה שכל אחד, יותר נכון כל אחת, יכולה להכין בבית. את בטוחה שזה עובד? אז תצפו בטיקטוק הבא. מה לעזאזל? זאת כבר הקרבה, מורן. קצת כואב לי הלב בזמן שאני עושה. אוקיי. לוקח הדבק חם, ואז אתה בעצם לוקח את זה ככה. מורן, זה נראה קול, זה כמו של נינג'ות. שאלה אם זה עובד. לגודל הפנים שלך, אם אתה רוצה, ו... אני באלה, הטריק הזה עובד. אם אתם מתכנים לעשות מסכות לילדים, עדיף שתיקחו קאפ קצת יותר קטן. וואו. יו, מורן, את לא מבינה איזה טיק טוק אני מצאתי. אחד הדברים הכי עושים, הכי שווים, הכי מטורפים, זה הולך לעשות לך... בראש, תצפי בטיקטוק הזה. אז יש לי כוס, יש לי קרטון, וגם ברז יש לי, תודו שהטיקטוק הזה היה מטורף. ולקוות שהטיקטוק הזה יעבוד, ואני הופך. בוא נראה מה קורה. יואו! וואי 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 וואי. 3, 4... ילדים, אתם רואים מה קורה פה? אתם רואים את המים? הם לא נשפכים, אבא מחזיק את הכוס עבורה. תראו, הילדים בהלם. הם בשוק. שותים מהם. צריכת לבלבל אפילו אותם. אבא הוא קוסם. אתה סגרת בפקק של זה. מה? אוי, איזה ילד. אני בשוק. 3, 4. וואי! כל מה שאתם צריכים זה חתיכת פלסטיק בצורת עיגול שכל אחד יכול למצוא בבית בקופסאות של הסופר. אתם ממלאים את הכוס במים ואז שמים את הפקק מעל הכוס ככה. טאדה! אז הטיק טוק הזה עבר בהצלחה. אוף אוף אוף. מה קרה, מאמי? למה אתה בבאסה? אין לי מה ללבוש, מורן. כל אותו דבר, רשתי את זה, לבשתי את זה. יש לי פתרון בשבילך, ז'נגלר. אז הנה לקחתי לך טישר לבנה מהארון, לקחתי תמונה, זה זמן לחזק יוצרים ישראלים. תכנה לא נצמד, אוקיי. מצמידה אותו, שירו את מרגי טוב. אם אתם מצליחים וזה עובד לכם, אל תשכחו לתייג אותי באינסטגרם ולהראות לי, אני אשמח מאוד להעלות את זה לסטורי ולשתף את כל מה שאתם עושים בעקבות הסרטון הזה. זה כמו לטוב סנדוויצ'ים לילדים בבוקר. ואם זה יעבוד, אתה הולך להסתובב היום כל היום בחוצה שלך. מחכה לסוף שבוע. האם אתה מוכן לתוצאה? אתה הולך ללבוש אותה, אז מאוד כדאי לך. די. אבא! יו, יובה. התחדש. ועל כך מגיעה לי נקודה, ולך חולצה חדשה. מה את עושה, מורן? יושבת על האינסטגרם. מה יש לך לשבת עכשיו על האינסטגרם? שחררינו, בואי נצלם את הסרטון. לא, אני מסמדיקה, שתדע לך. למה? אני 106,000 רשומים, והגשתי בקשה לקבל את הוי הכחול, ועדיין לא קיבלתי. תגיד, עושה לה צחוק. את רוצה לקבל וי כחול? ברור שאני רוצה. אז למה את לא אומרת? יש לי טריק בשבילך. מכירה את
ג'סטין ביבר? חבר שלי מהתיכון. הולכים לג'סטין ביבר. Is it too late now to say sorry? רואה יש לו וי כחול? כן. את עושה על הוי הכחול שלו, אינספקט, ואז זה פותח לך את הדבר הזה. את עושה על זה קופי אלמנט, עומדת כאן, עושה אינספקט, אדיט. as html אתה עושה לי טריקים של מתכנתים? בבקשה מאוד לא נכון אני בהלם די אבל למה? סליחה מתגשר במורן סורי אני מצטער אני לא יכול לעשות לך את זה זה פשוט שקר וכזב מה? אבל אני ראיתי את הוי אבל ברגע שאת עושה ריפרש זה פשוט נעלם הנה למה להשלוט ככה בן אדם? הטריק הזה עובד מורן, אבל הבעיה איתו שהוא זמני. את תצטרכי לעבוד הרבה יותר קשה. אז אם בא לכם לעזור למורן ולי לקבל את הוי הכחול הזה בצורה אורגנית, אז לכו לעקוב אחרי העמוד שלי ושל מורן, וגם של אמא ומיילו. ומי יודע, אולי נקבל בקרוב את הוי הכחול והכל יהיה בזכותכם. הגענו לטיקטוק הבא, בו מורן הולכת לשרוף את כל הפה שלה וחבל לכם על הזמן, זה לא הולך להיות נעים Take chapstick, you just put it It's not spicy כל הרעיון של הטיקטוק הזה מורן זה שאת הולכת לסבתא תימניה שלך והיא שמה לך מלאו אחים זחוק ואת מתה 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 מרוב שבוער לך בתוך הפה ואת לא יודעת מה לעשות אז את שמה את הווזלין פה ואופ, אין לי יותר חריף הכנתי, פה טבסקו את האור רק מלהריח את הריח טוב, קדימה, בשוט אחד נראה לך? יוצא משהו? זה חריף מה, זה לא עבד? זה חריף, זה זורם לי אפילו בצמתיים ובצמתיים שמתי וזלין וזה זורם בדוק, ששמת מספיק וזלין? בוער לי בפה, באמת בוער לי בפה, אפילו השפתיים בוערות, הם רשת כמו דרקון, כמו דרקון, אוכל לדבר. אשתי מים. מה זה, לקח טיפה וחצי מורן, אפילו לקחת מלא. שתיתי שליש בקבוק, מה קרה לך? מה שזה אומר מורן, שהפסדת נקודה. לא, לא, לא. מה שזה אומר, עכשיו תאמינו למה שמוכרים לכם בטיקטוק, זה מה שזה אומר. עכשיו אני צריכה תישוג, יש לי נזלת מהחריף הזה. לטיקטוק הבא! לא, מורן, מה זה מקרקרת לי הבטן? חבל לך על הזמן, התרעב, יאללה, ממש. נו, אז מה הבעיה? לקח צלחת, תאכל, בבקשה. לא, מורן, לא חבל. לקח את הצלחת, עכשיו שתפת את כל הכיור. יש לי רעיון, בוא נצפה בטיקטוק הבא. אז כמו שראיתם בטיקטוק, אם אתם ממש ממש רעבים, ולא בא לכם ללכלך את הצלחות בבית, עושים ביטוח לב פתוח לקופסה. מבוזבז, מאמי. לפתוח ערוץ DIY. וזה לא אישי מורן, זה קבוצתי. מלא אנשים יכולים לאכול מזה שווה. ימי. נראה לי ששמתי מספיק. תקשיב, מעכשיו אני אוכל ככה ארוחת בוקר. יש לך פלייבר של הקרטון? ניתן לצלמת שלנו טעימה. אכלתי טובים ממנו. אבל הרעיון? וזה הזמן לעבור לטיקטוק. אבא! מאמי, מה אתה מנסה לעשות? אני מנסה לראות סרטון ביוטיוב, והטלפון כל שניה נופל לי. זה מעמד לטלפון. נו באמת, מורן, התו משרדי, תעשי לי טובה. איך היא נותנת מראש את הפלאפון שלי? יש לך טלפון, מורן? שואלת המספר? זה חסוי. התו חמודשיק, קטנצ'יק. כן. אני לוקחת את החלק הגדול, ומקופפת. ככה. אז פה הבנתי. ואז אני לוקחת את הצ'וקצ'יקי הקטן הזה, שנשאר בפנים, ומכופפת אותו לצד הנגדי. אז מה שבעצם קורה כאן, כיסא כזה לטלפון, צופה לי בכיף בסרטון האחרון של המושקית. זה גאוני! אתה יודע מה, עוד יותר גאוני, מאמי? זה נכנס לכל כיס. נגיע לי על זה נקודה וחצי, לפחות. נראה לך! נקודה אחת, תגידי תודה, קדימה לטיקטוק הבא. אפשר להבין מה אתה עושה? בטח. יש לי כאן דיסק שפתחתי לשניים, יש לי כאן פן. פן טורבו. חוץ מלהקם את הדיסק. זירו, נקודות. במקרה הכינותי מראש את הלוויור שלי. ילדים, אל תנסו את זה בבית. הופה, הופה! תראי מה קיבלתי פה! דיסקית פלולה. רומן זכוכית דיסקית פלסטיקית. זה עבד! מדהים. אני חושב מורן שהטיקטוק הזה... לא עובד. מה? ג'וזף השתמש בפן? אפס! מי כן חושב שהטריק הזה עבד ומגיע לי נקודה? תרשמו למטה בתגובה. כרגע אתה מקבל אפס. אני אומר
שהטריק הזה מורן עבר בהצלחה. תודה רבה על הנקודה הזאת. ובואו נעבור לטיקטוק הבא. לכל התלמידים שם בבית, כולכם משתמשים במרקר כמובן, קבלו את הטיקטוק הבא. טיקטוק שכזה יכולים למרקר ולמחוק, למרקר ולמחוק כאוות נפשכם. אוקיי, באמת. אני קובעת לקחת אותך לסדנת בישול יווני. השף עם האורחים, חומרי הגלם הייחודיים. טוב, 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 הבנו. שהוא לא יגלה אותי, וידע שאני עושה לו סדנת בישול יוונית לכבוד היום הולדת שלו. חסר לך שלא קחתי לי סדנה יוונית ליום הולדת. מה זה חלום? מה קרה לך? חלום בשבילך, את יכולה לקחת אותי אבל שאין לי יום הולדת. ואז אני פשוט מוחקת את הראיות. התקמצנת על הלימון. זו האמת, זה הנראה מבטיח. בנדיבות, מורן, בנדיבות. בנדיבות, זה שוחה בלימון. תראי לנו את המחק שלך. פסטיד. מה יש לך להגיד, מורן? שכשבחרתי את הדיקטוק אז הייתי בטוחה שזה יעבוד, ועכשיו יש לי אפס נקודות. אולי תצליחי בטיקטוק הבא. עוד פעם ביצים? איך אתה תמיד בוחר את הטריקים עם הביצים? לא יודע, אבל הטריק הזה ממש ממש מגניב. לקחו בקבוק, שמו בפנים חתיכת נייר של ליקוי מצית וכל הביצה נשאבה פנימה. זה הזמן להגיד לכם שאם אין לידכם... שפריץ עליי. גם אני סובלת ניחוחות של ביצה קשה וגם את מתחי מים. שנייה. זה הזמן להגיד לכם, מבוגר אחראי, אבא, אמא, דוד, דודה, אחות גדולה, תדאגו שהם לידכם, אל תעשו את זה לבד, בשביל זה אני פה, בשביל שאתם לא תצטרכו לעשות את זה. מה לי מרוח לך? אני אוהבת את זה בפית התודה. טוב מורן, רגע האמת הגיע. הכנתי קיסם, חתיכת צמר גפן. וואו, אני מתראיין. הודיני ג'וזף. זה בפנים, זה נדלק. עכשיו נשים את הביצה מלמעלה, בואו נראה מה קורה. היא נשבת פנימה! היא נשבת פנימה! היא נתקעה. זה לא עובד. זה עובד, מורן, היא נשבה פנימה! פשוט לא היה לה מספיק כוח. אתה יודע למה היא נשבה פנימה? כי ביצה זה דבר חלקלק! חצי ממנה נפל פנימה. פס נקודות! טוב, אני לא הולך לוותר כל כך בקלות על הנקודה הזאת. ניסיון מספר 2, תגידו שלום לאמה, שולי. נדליק את הצמר גפן, או, זה נכנס אותו פנימה. נשבת, קלות. קוראים לזה מונחת, לא נשאבת. נכון שנשאבת את הדבר? בדיוק. מורן, זה תקוע. זה תקוע, תראי שזה תקוע. מורן מושכת והבקבוק מתרומם מהשיש. זה תקוע, תקבל חצי נקודה. אז קיבלתי חצי נקודה, והטריקטוק הזה חצי עומד. ועכשיו, טיקטוק הבא. מר ג'וזף סטאר, גם לי יש את הטריקים שלי בשרוול. באמת? כן, אני מת לשמוע, מת לדעת, מת לכל אוהבי... מרשמלו שם בבית. אני מת על מרשמלו, יש לך טריק עם מרשמלו? טריק מרשמלו מושלם שאני, מה זה מקווה שהוא עובד? וואי וואי וואי. אמא שמע מרשמלו, ישר התייצבה בדום. כן, אמא, בא לך לראות את הטריק של אמא עם המרשמלו? לא, בא לי לעשות. בא לך לעשות איתה? מה לעשות אמא את הטריק של המרשמלו? כמובן. בוא אדוני, בוא. ילד, חבלני. בוא, ג'וני, בואו, טוב, בואו נעשה את הטריק טוק. צריך להכניס מרשמלו אחד למייקרווייב חצי דקה, ואז יוצא לכם מרשמלו של אחרי בידוד עם קורונה. Is it too late now to say sorry? Missing more than just your body. 3, 2, 1. לא הכל, ביס. זה נהיה כמו מרשמלו במקורה. טעים? כמה זה טעים מ-1 עד 10? אז לא, תעשה 8. בואו לטיקטוק הבא. את הטיקטוק הזה ראיתי בהמון וריאציות. אז בשביל הטיקטוק הזה הייתי חייב לגייס את מיטב המוחות של הבית. אמא. ו? מיילות. הגאונים, והם הולכים לעזור לי. סכין זה מסוכן. סכין יפה לפנים. נסמן את הטלפון, משהו כזה, לא חייבים להיות מדויקים. לא לעשות את זה לבד. תמיד, תמיד, תמיד בהשגחת מבוגר. כי אם יש
יש מספריים כאלה. סכין יפני. אז זה מסוכן. וזה גם דבחי. אז יש לנו את הסטריאו מוכן. ככה שומעים את זה רק עם הטלפון. בואו נראה אם המערכת סטריאו שעשינו עכשיו תגביר את הווליום. יאי, זה עובד. תני רגע להגביר את הווליום. ממש רם כל החוף. הכל ליד. אז סוף סוף הגענו לרגע שכולכם חיכיתם לו, וזאת ההכרזה על המנצחים. אני רוצה. כן, בבקשה. אבא. איך את יודעת? אמא. אמא בדרך כלל מנצחת, זה נכון, זאת האמת. אבל מדי פעם, גם אבא מנצח. אני יודעת מי מנצח. מי? כל המשפחה. חיים שלי. וגם אתם ניצחתם אם לחצתם על כפתור הסאב וכפתור הלייק. אם סבלתם אותנו עד עכשיו. את הסרטון לכמה שיותר חברים, גם אתם ניצחתם. אם אתם עדיין לא חלק במשפחה, תצטרפו אליה עכשיו. ולכו תצפו בשני הסרטונים הקודמים בסדרה, אם עדיין לא צריכים. ותצלצלו בפעמון. תביאו לכם מאוד, ועד הפעם הבאה, נשיקות, ויאללה ביי.